נקרא כרגע שלושה פסוקים פרשת ויקהל. אפשר בהזדמנות הזאת שוב לכוון שהאור של הזוהר הקדוש יתגלה בכל העולם. שנזכה באמת לשלום, לאחדות, לאהבה בין כל העמים. דבר אחר, עיניך בשדה אשר יקצרון, בורס חמה ברוח קודשה, דזמין לנפקה מינה, מלחין אילאין שלטין דיינון, עיינין דחולה, כמה דהבת תמר, נכתיב בה, ותשב בפתח עיניים, התיישבת בפתחה דנפקין מינה, מלחין שליטין אילאין, דקרון עיינין כדבר אחר, אם מעיני העדה, כמה דחול שייפה גופה, לא אזלין אלא בתר עיינין, ועיינין אינון מנגין לכל גופה, הופכי מלחין וסנהדרין כל אינון שלטין, כולה אזלין, אבטיהו ובגין כך, אמר לה עינייך, אלין מלחין ושלטין, נזמינים למפק מינה, בשדה, מן שדה, דה ציון, ציון וירושלים, דכתיב, ציון שדה תחרש וכתיב, קרח שדה אשר ברכו אדוני, דה ירושלים, ועוד דבר, כתיב עינך, עינייך בשדה, דינון עיינין דילה, דזמינין למפק מינה, לא יהון שלטין אלא בשדה, אשר יקצרון, דהה מאור שדה, הבו נקטין כל בני עלמה, תורה ונהורה דנהיר דכתיב, כי בציון תצא תורה. והלכת אחריהן, באלין עובדין דכשרן, דענך המינה בך, בך, הלא ציוויתי את הנערים וגומר, כמשמעו דילה, בגין דעתתה דעתה קלה, וצמית לשנה דנקיות נקת, וצמית דעיד יתובתיך להדבקה וברנש, לקיימה זרעה בעלמה, והלכת אל הכלים, אלין אינון צדיקיה דקרון כלי אדוני, דכתיב, היברו נושאי כלי אדוני, דזנין דצדיקיה להתייתה, לון כל עלמה, דורונה למלכה משיכה, ואינון כלי אדוני, מנין דקדוש ברוך הוא, התהנה בהו אלין, אינון מנין דברין, דברין אינון באי עלמה, בגין לקיימה אורייתה, ושומושה דקדוש ברוך הוא, השתמש בהו, לא השתמש אלא מגוהני כלים, קד וחד תדבק בהו ושיטתה וגומר.